מושב אדירים, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. כל השיעור הזה כאן מוקדש במושב היקר הזה, מושב אדירים, מוקדש כולו לרפואת חיים אברהם בן אביבה, שהקדוש ברוך הוא ירפא אותו רפואה שלמה, וייתן לו רפואה וחיים ואריכות ימים. ולהבדיל, להבדיל, להבדיל, בין החיים למתים, השיעור מוקדש גם לעילוי נשמת יונתן תורג'מן, בן ליאת, תהיה נשמתו צרורה, בצרור החיים, אמן ואמן. אז השיעור הזה כאן מול הקהל הקדוש, מול האבא שלא מרגיש טוב, מול האבא שמוקדש לעילוי נשמת. אני רוצה להגיד לכם שאת השיעור הזה, כשהכנתי אותו ודרשתי אותו, אפילו אני בעצמי לא האמנתי כמה הוא חיזק אותי כשהכנתי אותו. והיום שאני אדרוש אותו כאן, אני רוצה שגם אתם תתחזקו בו, כי זה נושא שהוא, כל היהדות מושתתת על הנושא הזה. כל הניסים והנפלאות שקרו ויקרו בעם ישראל מתישהו, מושתתים על הזכות הגדולה הזו. היום נלמד ביחד על מעלה שלפי רבותינו היא גדולה מכל המעלות שבתורה, ותכף אני אקרא לכם פה את הרב שכותב שכל המעלות שבתורה גדולה מעלתן, היא גדולה, אך מעלה הזו גדולה מכל המעלות שבתורה, אין גדולה ממנה, מסוגלת היא לכל הישועות, מסוגלת היא לכל הברכות, מסוגלת לכל הרפואות, ומסוגלת אפילו אם נחתם גזר דין כזה או אחר, מסוגל הקדוש ברוך הוא לבטל את הגזר דין בגלל המעלה הזאת. אז הלוואי הלוואי שאחרי השיעור הזה נשכיל ונבין וניקח על עצמנו לקיים את המעלה הזאת. קהל קדוש, אנחנו נתחיל דווקא לא מבני אדם. נתחיל מהבהמות, מעוף השדה. אומרת התורה, התורה הקדושה כותבת, ככה כותב השלה הקדוש, ככה כותב הילקוט ראובני, והם כותבים על התורה, על מה שמביא כבר רש"י במקום בספר שמות. ובשר בשדה טרפה לא תאכלו, לכלב תשליכון אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, אם הלכת לשחוט מחר בשר, אם הבאת שוחט שישחט לך איזה פרה או כבש, שחט העוף, ויצא שהעוף טרף, או חס ושלום, לאדם יש אטליז שנמצא שהבשר שם טרף, חלילה. או אתה יודע שיש עכשיו בכלל בידיים שלך איזשהו בשר שהוא טרף. התורה מצווה אותנו כל נבלה, כל טרפה, לכלב תשליחון. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שתדאגו לכלב. יש לי, אומר השם, הכרת הטוב לכלב. למה? מדרשים שלמים בתורה, מספר בראשית עד חז"ל, משנה, גמרא וכו'. אומרת התורה הקדושה, כשעם ישראל יוצא ממצרים, אז הייתה את המכה האחרונה שנקראת מכת בכורות. וידוע שלכלב יש, זה הטבע שלו, שהוא מריח מישהו זר, הוא נובח. והכלבים במצרים לא נבחו. זאת אומרת, הם כביכול יוצא שהם הגנו על עם ישראל. הם הגנו על העם הנבחר. הם לא מסרו את העם שלנו לידי הרשעים. מה הם עשו? לא נבחו. זה לא המעלה היחידה שלהם. כשקין רצח את הבל, כל הכלבים שמרו על הצאן של הבל. שלא ייגעו לו בצאן.
וכשהגופה של אבל הייתה מוטלת על הקרקע, משוטטת בדם, שמרו הכלבים על הגופה הזאת, שמה לא יאכלו אותו עופות השדה והבהמות. אומר הקדוש ברוך הוא, כלב, על זה שהוא שמר נאמנות לבנים שלי, על זה שהוא שמר נאמנות בעולם שלי, על זה שבא לבית היום, וכל אחד שקצת אלבין זקנו יודע, שהיום תכניס חבר הביתה, 20 שנה, הוא יהיה זומם ויוכל לך את אשתך. אבל תכניס כלב הביתה פעם אחת, במשך 20 שנה, הוא ישמור לך על הבית ועל אשתך. שדור שבא בו משיח פני הדור כפני הכלב, שטוב הכלב מן האדם. שבני אדם לא נאמנים, כלבים כן. אומר הקדוש ברוך הוא, ואני לא שוכח לשלם שכר של אף בריאה. אז אני עושה הרבה טובות למי שעושה לי טוב ולילדים שלי. אז הבאנו דוגמה את הכלב, ששמר על גופת אבל, ולא נבח ביציאת מצרים. אומר הקדוש ברוך הוא, על זה שאתם שמרתם על הגופה שלא ייגו בה, עשיתם מין הלנת המת, ולא נבחתם, יעני, לא הנשנתם, אני אשלם לכם כל החיים שכר. דבר ראשון, כל בשר שהוא טעים, אבל הוא נבלה, הוא טרפה, הוא לא כשר. אני מצווה על כל הילדים שלי עד ביאת משיח, וגם לזרוק לכם את הבשר הזה, לתת לכם אותו מתנה. יש לי הכרת הטוב אליכם. זה דבר ראשון. דבר שני, אומר הקדוש ברוך הוא, כי כלב יש לו הכרת הטוב, כי כלב לא מלשין, כי כלב לימד את עם ישראל לשמור על המת, כי כלב לא בוגד, כי כלב יכול לחכות בתחנת אוטובוס פה במושב אדירים לבעל הבית שלו שירד בשעה 6, למרות שהבעלים שלו נפטר לפני 6 שנים, הוא עדיין הולך לתחנה ב-6 מחכה לו. כלב יש לו הרגל להיות נאמן, כלב אותיות כולו לב, אומר הקדוש ברוך הוא, איך אפשר? הגמרא אומרת, אכזר הוא. מה, חסר כלבים אכזריים? רואה גרמני, רואה נאצי, רואה קפקזי. יש שמות של רואים, כל הרואים. אומר הקדוש ברוך הוא, כן, כן. אבל הם מגיעים מיסוד שנקרא שורש כלב. והכלב הזה אני חייב לו כל החיים. אז הטובה השנייה שאני עושה אותו כדי להראות לו שמה שהוא עשה מקודש בעיניי, זה שמאבדים ספר תורה, מגילה, מזוזה, מאבדים עם צועה של כלב. צועת אדם מסריחה שבכל המסריחות. כל הצועות, סירחון, צועת האדם הכי מסריחה. אומר הקדוש ברוך הוא, הכלב, אני מבקש שיקחו אותו, תשתמשו בו. גם את הצועה שלו אל תזרקו, יש לי הכרת הטוב אליו. למה? הוא שמר על גופה מוטלת על הקרקע, הוא לא נבח, הוא לא הלשין על השכן שבנה יחידת דיור, הוא לא התקשר למועצה. הוא לא התקשר לעירייה, ואמר להם, השכן שלי בונה בלי יתר. אנא ממכם, עצרו לו את הפאנלים. מלשין. אומר הקדוש ברוך הוא, לא רק שאני משלם לו, שכל בשר הוא יוכל, טרפה, וגם בצועה שלו ישתמשו, אני גם נותן לו שהוא יהיה מסתפק במזונותיו, ומאכלו לסובה לו, לא ל-72 דקות, ל-72 שעות. הכלב אוכל עכשיו, שבע 72 שעות. אדם אוכל עכשיו, שבע עד 72 דקות להלכה, זה גם הזמן שיש לו לקרוא ברכת המזון. כמה טובות מצינו בתורה שהקדוש ברוך הוא עושה עם הכלב על זה שפשוט הוא לא נבח, על זה שהוא שמר על הגופה המוטלת על הקרקע. ממשיכה התורה וכותבת, ממשיכה הגמרא ואומרת, אדם להלכה בשולחן ערוך נפסק בלכות שבת, אסור להכיל בהמה חיה בשבת שהיא לא שלך.
בסדר? עכשיו נגיד, עכשיו יש, לא יודע מה, אתה הולך להכיל איזה אופס, לא משנה, לא שלך, אתה לא יכול להכיל, זה מוקצה. בסדר? וזה עוד, לא נכנס להלכה. אבל כלב, לא רק מותר, צריך להכיל. ככה הקדוש ברוך הוא מכיר טובה. שבת היא קודש, אבל הכלב תשליחון. אומרת התורה, לא רק לכלב מצינו הכרת הטוב, אלא גם לעורב מצינו הכרת הטוב. איפה יש פה, מה עשו העורבים? אמת. ושקין רצח את אבל, מי היה אבא של אבל וקין? האדם הראשון. האדם הראשון לא ידע לקבור את הבן שלו. שלא נדע. אתם עברתם את זה, מה זה לקבור את הבן. האדם הראשון לא ידע את מה שאתה ידעת. תורג'מן. האדם הראשון לא היה לו מושג איך קוברים את הבן. יש תרי"ג מצוות בספר החינוך. כותב שמצוות קבורת אדם היא מן התורה. אתה יודע מי לימד את אדם לקבור? היה עורב אחד בשמיים, והעורב ראה את חברו, העורב מוטל על הקרקע. אומרת התורה, ירד עורב זה לקרקע, חפר בור חברו, חפר לו בור, והזיז את החבר שלו לבור, שם אותו בתוך הבור וכיסה את הבור. ראה האדם הראשון איך העורב קובר את חבר שלו העורב, וככה הבין שאיך לקבור את הבן שלו. ועל זה אומר הקדוש ברוך הוא, אכזר שבאכזרים הוא העורב, אך אני לא אשכח לו לעולמים את מה שהוא לימד את אדם הראשון קבורה. אני אחייב לו כל החיים שלי הכרת הטוב. מה הכרת הטוב הכי גדולה? שעורב מטיל ביצים ונולדים לו גוזלים, באיזה צבע נולדים? לבנים. הוא נבעל, למה? הוא יודע שהוא שחור. הוא יודע הכנף, הוא יודע הוא שחור. הוא מסתכל על הגוזל שנולד, יוצא מהביצה, רואה לבן, הוא מפחד שזה איזשהו חיה בדמות נחש שהולכת לטרוף אותו. מה קורה לו? הוא בורח. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, אתה בורח, אבל מילה שלי, אני אכיל לך את הגוזלים עד 120. ועל זה אומר תהילים הקדוש, קוף מם זין פסוק ת' כותב, נותן לי בהמה לחמה לבני עורב אשר יקראו. אומר הקדוש ברוך הוא, בהמה זה הכלב. למה בהמה? אותיות כלב. בהמה בגימטריה 52, כלב בגימטריה 52. אני אדאג לכלב ולעורב. למה? הם לימדו את ישראל לעשות מצוות. הם לא הלשינו. הם שמרו על העם. הם שמרו על גופה. הם נאמנים. עד לפה, מושב אדירים היקר, זו הייתה רק הקדמה. זה אפילו לא התחלתי את השיעור. מה שלמדנו עד עכשיו, אורן כפרה עליך, זה פשוט. למדנו דבר, איך אומרים בחוץ, אלמנטרי. למדנו משהו שהתורה כותבת את זה, הלוך ושוב, ושוב ההלוך, שאין הקדוש ברוך הוא מקפח שכר שום בריאה. זאת אומרת בשפה שלנו, הקדוש ברוך הוא, אם עשית טוב, הוא לא יקפח אותך. אתה תקבל טוב. עשית מצווה, ישלם לך הקדוש ברוך הוא שכר, גם שאתה לא מבין כמה ואיך ולמה ומתי. מאיך אני יודע? עובדה, כלבים. עובדה, עורבים. יותר מזה אומר השם, העורב, בגלל שהוא קבר את חברו ולימד את האדם לקבור, כל פעם שנשחט את העוף ואת הדם שיש מהשחיטה, מה עושים? מכסים, עם ברכה. למה? כי העור לימד לחסות, בזכות אותו עורב עוף, אנחנו נכסה את כל העופות. כי לקדוש ברוך הוא יש כבוד למי שכיבד אותו. לקדוש ברוך הוא יש כבוד למי שנתן כבוד. קהל קדוש, אומרת התורה הקדושה, וככה מביאים רבותינו, מצינו שקודשה בריחו,
משלם לבהמות ולעופות השדה, על מצווה אשר לימדו בניו, ועל טובה אשר עשה עם ברואיו. מצינו שהקדוש ברוך הוא נותן שכר לכלב, לעורב, על זה שעשה טובה עם בני אדם. לימד בני אדם לעשות מצווה. אומר, ולנו לימוד גדול, שאם קודשה בריחו משלם לכלב ולעורב, מה ישלם קודשה בריחו לבני אדם אשר היטיבו עם בני אדם אשר אחיימו? עכשיו תחשוב, מה איתנו שאנחנו לימדנו חבר לעשות מצווה? כמה הקדוש ברוך הוא ישלם לנו? אנחנו לקחנו חבר למצווה? כמה הקדוש ברוך הוא ייתן שכר לנו? אנחנו אמרנו לחבר, איך עושים את המצווה נכון? כמה הקדוש ברוך הוא ישלם לנו? שבכל מעלות התורה לא מצינו גדולה ממנה, והיא מעלת מי שמזכה חברו לדבר מצווה. לקחת את חבר שלך למקום של מצווה? אין מעלה יותר גדולה מזו. אמרת לחבר שלך, בוא עכשיו לשיעור תורה? אין מעלה יותר גדולה מזו. אמרת לחבר, איך מניחים תפילין נכון? אין מעלה יותר גדולה מזו. אתה ראית חבר עכשיו בונה בית בלי יתר, שכן שלך. ואתה שמח בשבילו? לא רק שלא התקשרת לעירייה, אתה גם שמח בשבילו? אומר הקדוש ברוך הוא, מחר שהילדים שלך יצטרכו לבנות משהו, אתה תראה שגם בשבילם ישמחו. אני לא שוכח. שלא נוהג הקדוש ברוך הוא, אלא נוהג מידה כנגד מידה, שהיא המידה היחידה מכל המידות שנשארו בעולם. שנאמר, כל המידות בטלו מלבד מידה כנגד מידה. מה שתעשה היום, אתה תראה מחר. מה שתיתן היום, אתה תקבל מחר. איך שתתייחס היום, יתייחסו לילדים שלך מחר. אם הצלת מישהו היום, יצילו את הילדים שלך מחר. למה? אם לכלב ולעורב, השם לא שכח, לך הוא ישכח. אומר השל"ה הקדוש, מפה למדים אנחנו, בני ישראל, אותם אלה שהקדוש ברוך הוא בחר להם מכל עם ונתן לנו את תורתו, מלמד אותנו קודשה בריחו, שאם לתל, אם לבהמה ולעוף השדה משלם שכר על שלימדה מצווה ולא גררה לעבירה, מה יקבל יהודי שמלמד חברו מצווה ומשך אותו מעבירה? בעינינו זה היה נראה אולי קטן. וואלה, עשיתי מצווה. לא, אומר השם. תראה את הכלב, הוא רק לא נבח. הוא לא עשה, וואו, זהו. ואני משלם לו כל החיים. העורב, בסך הכל קבר את החבר, לימד את האדם איך לקבור, ואני דואג שהגוזלים שלו יהיה להם מזון ומחיה כל החיים. הכלב אוכל טיפה סביה 72 שעות. לא רעב, לא בא לו לאכול. הכל בסדר. אפילו יותר מזה עושה השם איתו. הוא מקיא, סליחה אם לא אכלתם מכילה, ואם אכלתם הקהל לא עליי. הכלב מקיא, עושה סיבוב, עובר יום, יומיים, שלוש, רואה אוכל הרצפה. הוא אוכל אותו והוא שבע מבסוט. מה הוא אכל? את הקיא שלו. ככתוב, ככלב שב על קאו. אומר השם, רעב אתה לא תהיה. למה אתה עשתה טובה איתי? מפה אתה למד שכל מי שמטיב עם ברואיו, על אחת כמה וכמה עם בניו אשר בחרו, הקדוש ברוך הוא מטיב עמו. שאינו שוכח שכר אף אדם, ולא מקפח שכרה של אף בריאה. אומר הרב מסלונים, טוב לא היה לאדם להיוולד ולהתייז... זה קצת שפה קשה, אני יודע. אני מבקש סליחה מראש, זה לא אני כתבתי. טוב לו היה לאדם להיוולד ולהתייסר כל ימי חייו.
בשפה הפשוטה, טוב שנולדת, וטוב שאתה עובר ייסורים. טוב על האדם להיוולד, ולהתייסר כל ימי חייו, ולעבור את כל הניסיונות שעבר בחייו, והמכשולים, והקושיים, 70 שנה, 70 שנה, אתה עובר רק רע. אומר השם, רגע, טוב להיוולד. בשביל מה? ואם פעם אחת לקח ולימד חברו מצווה, או לקח חברו לדבר מצווה, כל 70 שנה אשר התייסר, היה שווה לו. כל 70 שנה שהוא סבל היה שווה לו. עכשיו תחשוב, כמה מצוות עשית? כמה פעמים גררת חבר לעוד מצווה? אומר הקדוש ברוך הוא, וכמה עכשיו אתה מבין שעל כל מצווה שלימדת, כמה שכר תקבל, ומכאן צא ולמד שימי שנותינו, בהם 70 שנה, אם בגבורות 80 שנה, ולא יישרפו ימיך, כי דמך בהם. כל מה שתקבל בסוף, זה בזכות הימים שעשית באותם זמנים. עכשיו, בא קבלן, אומר, תקשיבו, אני יש לי פה 4 בתים. מי שיבנה הכי יפה והכי מהר והכי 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 והכי, בסופו של דבר אני אשלם להם לפי הזמן ולפי היופי ולפי הייצור ולפי הכל. יש אחד לא מתאמץ. יש אחד אומר, אני צדי חובה, נבנה בית קטן. יש אחד, אורן משקיע ומביא מלא פועלים ומתאמץ בבריכה וזה וזה וזה. בסופו של דבר, השכר של כולם שווה? לא. מה הבעל הבית אמר? כמה שתעשה למען יותר ויותר מהר, ותספיק יותר, ותעשה יותר יפה, ותשקיע יותר, ככה יבוא שמאי, יעריך את הבית, יגיד לך, זה 400,000. למה? עשה קרבן אתם בלולו. יבוא לך, יגיד לך 700,000, למה? פאנלים. זה יגיד לך 1,200,000, למה? זה כבר בנה כזה בית עץ וזה וזה. וזה 2.5, למה? בנה בלוק עם בית קטן. וזה 5, מה קרה? בנה הזה. וזה 7, וזה 10, למה 10? איזה בנה בריכה, קנה אצל אורי קמריקה, הביא דברים מאורן פה, זה השקיע, זה לא... זה כל פלטה זה 1.20 מ/2.80, לרצף אותה עולה 400 שקל למטר. איזה... התחלתי להבין, אורן, אני אשתבר שם, אורן. אומר הקדוש ברוך הוא, ימי שנותיך בהם 70 שנה. אתה יודע אם תחיה 70? לא. תתחיל להספיק לאסוף מצוות ודברים טובים. למה? זה יעמוד לך לזכות שתצא מכאן. זה יעמוד לך לזכות שאתה חי כאן. אתה פעם הבאת חבר לשיעור תורה? אתה יודע מה יכול לצאת לו מהשיעור הזה? כמה פעמים יצא לי מישהו אחרי השיעור אורן ואמר לי, דע לך, עכשיו הייתי אתמול במושב עזריה, בחור בן 30 וקצת. תראה איזה, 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 איזה גורל. 11 שנה הוא לא היה פה, הוא השתחרר מאיפה שהשתחרר. אחרי 11 חודש, שהוא ברוך השם, היה ברוך השם שוחרר, אחרי 11 חודש עלה על אופנוע ולא חזר. אתמול במושב עזריה הייתי בשבעה. קם אליי איזה בחור ואמר לי בפנים, אני מודה, אני פעם ראשונה בשיעור שלך. אני גם פעם ראשונה שומע שיעור תורה. ואני לא ילד, אני בן 34, הוא בן גילי. אמרתי לו, וואלה, אז איך הגעת? הוא אמר לי, חבר אמר להגיע, תבוא, תכבד. אמרתי לו, מה לי ולרבנים? אמר לו, אל תכבד רבנים, תכבד את החבר שלך שנפטר. לעילוי נשמתו תבוא. הוא אומר, ואני אגיד לך משהו, אני לא מצטער שלא באתי. לא רק שאני לא מצטער שלא באתי, אני מצטער שלא שמעתי את זה שהייתי יותר קטן. אמרתי לו, למה? הוא אומר, כי לפני שנתיים קברתי אמא. ואני חושב שאני הסיבה שאמא שלי מקברה מוקדם. לא עשיתי לה כבוד יום אחד ממה שמגיע לה. איפה היית? באתי ללכת, הוא בא אליי עוד פעם לכיוון האוטו, היו שם אנשים, הוא התבייש, אז הוא כל שנייה הלך הצידה, בא אליי דניאל המזמין ועוד איזה מישהו. אמר לי, אם אני הולך לקבר שלו לבקש סליחה, היא תסלח לי. אמרתי לו, בוא תן חיבוק, עזוב אותך מת, בוא תן חיבוק. איפה אתה עוד עושה דבשות? אני בראש שלי, מה אני אומר?
מה זכה אותו חבר שהביא אותו לדרשה שככה פתחה לו את הלב? מה פותח את הלב, אורן? שיעור מוסר. מה פותח את הלב של האדם? שיעור תורה. מה יכול להחזיר את האדם למותר? שעת מוסר שהוא בא לשמוע. יצא לי אתמול, גם אתמול, באותו שיעור בעצם. חולצה הייתה קרועה לו, אח שלו, אח שלה נפטר. יצא ואומר, נדע לך כל מה שאמרת פה, אני ידעתי את זה, אבל נדע לך, איך שסיימת את השיעור, קפצתי על אמא שלי, נשקתי אותה וחיבקתי, אמרתי לה, אמא, אני מצטער, אני אוהב אותך, אני בחיים לא אפגע בך. מה גורם לאדם לעשות שינוי? יהודי זה לב, שעת מוסר. אומר הרב מסלונים, מה שיכול להשיג בשעה של שיעור, בשעה של מוסר, בשעה של עומד ערכים ודרך ארץ, ומידות טובות, לא יכול להשיג 70 שנה בכל מקום אשר אחר יהיה בו. בכל מקום אחר אשר יהיה בו. מה שאדם יכול ללמוד בשעה אחת של שיעור, 70 שנה הוא לא יכול ללמוד בשום מקום אחר. דעת קנית? מה חסרת? אומר, ובאותה שעה שקנה דעת, וקנה מוסר ושיפר מידותיו ושינה את הערכים שלו, אומר, מי שהביאו הוא המעשה הגדול ביותר שעשה, שכתוב בבבא בתרא, כתוב גדול המעשה מן העושה. מי יותר גדול היום? מי שפה יושב עם המיקרופון או מי שהזמין אותי? מי שהזמין אותי. אם הוא לא היה מזמין אותי, לא היה פה את כל המאות אנשים ועוד מאות אנשים ואלפים בבית. לכן אומרת התורה, היה שווה לאדם 70 שנה לבוא לעולם, לסבול יסורים, לעבור קשיים וניסיונות, בשביל פעם אחת לעשות מצווה אחת, ללמד יהודים מצווה. אין אהוב בשמיים יותר ממי שמלמד ישראל תורה. למה? כי יש בה הכל. יש בה הכל. מה אומר רוב הבעיות? מה רוב הבעיות היום? ילדים עושים בעיות להורים, יש מלא צרות היום. אם אנשים היו מקיימים את התורה הזאת, כל הצרות היו נפטרות היום. הכל היה, היה לפתרון להכל. ילד לא מכבד את אבא שלו, כפוי טובה לאבא שלו. מה עושה לאבא שלו? גומר את אבא שלו. ילד אחד גמר, אבא אחד שלם. פירק את האבא. אם היית מביא אותו לשיעור תורה על כיבוד הורים, אך, שעה רק להסביר לו מה הערך של אבא. שעה, תן לי איתו שעה, כיבוד הורים, להסביר לו שאבא זה לא עוד בן אדם בעולם. אבא זה מעל הכל. היחיד שלא מלשין, היחיד שלא מוכר, היחיד שלא סוחר, היחיד שלא עושה איתך שום מסחר. מה יש לו נותן לך? מבחינתו שלי, שלך, חיים שלי. שלך. שעה כזאת, הילד חוזר הביתה על ארבע, לא מנשק ידיים רגליים. נשק לאבא את הציפורניים. תראה לי בית ספר אחד, אורן. בית ספר אחד במדינה. לא תורני. שגורם לילד אחרי שהוא חזר מבית ספר, לרוץ לאבא שלו, להגיד לו, אבא סליחה, אין כמוך בעולם. אבא מחילה. יש בית ספר כזה? אין. יש הרצאה של איזה מישהו, או איזה סטנדאפ קומדי של מישהו, שבאמצע הסטנדאפ הוא בוכה וכותב לי, אמא, יש רק אחת? אמא, אין עלייך, אני אוהב אותך, אמא. יש? אין. רק תורה. לכן אומר קודשי הבריך, הוא כותב לי על קודש שמעוני, כותב. אומר, כמה אדם צריך, כמה זכויות אדם צריך כדי להיות מי שמזכה את ישראל? הזכות הכי... אתה רוצה לדעת שאתה... איך מודדים? אומר הספק, איך מודדים? איך מודדים כמה זכויות יש לי? כמה אני מזכה אחרים? תשמעו את השפה לא שלי, לא אני כותב, כן? אומר, איך מודדים אדם גדול בכסף? על פי רוב, ממונו. זאת אומרת, אדם שיש לו 2-3 מיליון, איך הוא נקרא? מיליונר. ויש לו 4 מיליון, איך הוא נקרא? סליחה, 4 מיליארד, כך הוא נקרא? מיליארדר. ובמינוסים, איך הוא נקרא?
תפרן. זאת אומרת, אתה נותן ערך לאדם על פי מה שיש לו, נכון? עכשיו, ככה מעריכים כביכול. הוא אומר, איך יעשה אדם בדיקה לעצמו מבחינת זכויות וחובות מול השם? יבדוק כמה זכויות יש לו בכמה זיכוי הרבים וכמה זיקה את ישראל להתקרב לאביהם שבשמיים. כמה שיותר עשה וכמה שיותר זכה, כך ידע שכך הוא יותר זוכה וככה יותר יש לו בשמיים. יש לך הכל מהכל. הכל מהכל. אבל לא היה לך אף פעם זכות לעשות שיעור תורה, להזמין איזה רב לדבר תורה, להחזיר מישהו בתשובה, לקנות לאדם מצווה, לעשות, ללמד מישהו מצווה. יכול להיות שיש לך מזל בהרבה דברים, אבל את המזל העיקרי אין לך. וזה המזל של מי שיש לו זיכוי הרבים בידיים. יש לך הרבה מעלות. המעלה הכי חשובה אין לך. מזכה הרבים. לא החזרת בן אחד בתשובה. לא החזרת לי אחד הביתה. כמה... אז ביבי שילם 1,000 רוצחים על גלעד שליט אחד. איך כל המדינה התרגשה? תראו איזה שפה אני קורא לכם. זה, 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 זה לא להאמין איך, איפה היינו, לא למדנו את זה. אומר, הוא כששב, שבוי לביתו, שמחה גדולה לכל עירו וכל עמו. אדם עכשיו שב, לקחו שבי, אדם שבוע, שבועיים, לקחו, הביאו כופר, שילמו לו, לקחו הביתה. איזה שמחה יש לביתו, למשפחתו, לעירו, לכל עמו. כולם שמחים שם הביתה. למה? מצווה אחת קיימו ישראל ונקראו פדיון שבועים. עשו מצווה פדיון שבועים. אומרת הגמרא בחולין זין א', ומכל הפדיון שבועים שיש בעולם, אין פדיון שבועים גדול יותר ממי שפודה אדם בשבי יצר הרע והעבירות שעושה יום יום ומתנף גופו, נפשו ונשמתו, אין שבי יותר גדול מזה, והמשיבו מחק הרע אל הטוב, הוא נקרא פודה שבויים. ואין שמחה גדולה יותר מזה לכל עירו, בני משפחתו ועמו, ולקודשה ברכו אשר שמח בו. עכשיו שאדם חוזר בתשובה, מה קורה לו? אז לעת עתה אולי לא, אולי עכשיו לא מבינים, אבל עוד 10 שנים ההורים שלו ישמחו בו. למה? אם הוא בן תורה אמיתי, אז אבא ואמא זה אלוקים. אם הוא בן תורה אמיתי, אז אשתו צריכה לזמלכה אצלו. אם הוא בן תורה אמיתי, אז הילדים שלו זה הדבר הכי חשוב לו. אם הוא בן תורה אמיתי, אז הוא לא מקלל ומנבל, אלא מברך ומאחל טוב. אם הוא בן תורה אמיתי, יש לי עוד 1,500 מיליארד תשבוכות עליו, כי הוא בן תורה אמיתי. ואם הוא בן תורה אמיתי, הוא לא עושה יותר רע לעולם. ואז הוא מטיב עם כולם. ואם אתה מטיב עם כולם, אתה מטיב עם מי שברא עולם. יש יותר טוב מזה? והמציל גוף לא דומה למציל נפש. עכשיו ילד טבע בבריכה, מוציאים אותו. זה מה נקרא? מציל את גופו. יכול לגדול הילד הזה לימים, כולם שמחים, נותנים לך מדליה, אוטו קרה, המציל הלאומי, והמציל, המציל, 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 וצילה, המצילה. ויום אחד אותו מציל, נשכח שהוא הציל, והילד גדל לימים. שפעת החזירים. ועד גיל 14 היה שם קריוקי עם כל צפצפון. ובגיל 16, 17, 18 נהיה לו כל עבה של גובה כספים. ובגיל 18 וחצי הוא כבר חייל אצל איזה מפקד. ובגיל 21 הוא כבר מפקד בעצמו. הוא כבר קצין בכיר. והוא כבר לא מאשן מדי פעם ככה פייסל עם חבר, הוא כבר יש לו קו בן פורת יוסף. או מאלה שלא שולחים מנות פעם בשנה, הוא שולח מנות כל יום כפרנה. ואז פתאום בא לו איזה אחד ואומר לו, תקשיב, אל תעשה את זה. הוא לא רואה בעיניים, עושה. נכנס לבית סוהר. מי מצטער אורן? כל המשפחה. הוא, קטם, מי ירצה אותו? איזה צדקת ירצה אותו? איזה אישה תרצה אותו? הילדים שלו בלעדיו גודים. מה הוא לא עובר? מה הוא לא עובר? מה הוא לא עובר? ממשיך עם זה שהוא יוצא חס ושלום. וככה החיים שלו נהרסים. הוא הורס אחרים. תאר לך היה בא לשיעור תורה ושומע על האיסור למחור ולהשתמש בסמים. והיה נתפס בלב שלו ועוצר.
לא בצוהר, לא צער להורים. יש בעל האישה, יש אבא לילדים. חופשי ומאושר. לא עושה רע לאף אחד, לא עושה רע לעצמו. מה, איפה חיזה? איפה התחזק? שיעור תורה. אומר הרב, מי היה בגדול, מי היה הגדול במעלה? מי שירגן את השיעור, לא מי שדיבר. אפולה לא רוח ממכם. לפני 9 שנים דרשתי מאור מימון, הזמין אותי. לפני 9 שנים דרשתי דרשה על הלוות בריבית. 7 אנשים מאפולה ואפולה אלית אני מכיר אישית, עם קווים של 500,000, הכי הרבה היה מישהו עם 2.5 מיליון. אישית אני מכיר את השמות שלהם. היה להם קווים, הפסיקו. ממוצע, כן, קח את כל ה6-7 שאני מכיר, 5 מיליון בחוץ, זה אומר 500,000 בחודש רנטות. זה מחיר של חבר היום. אתה יודע מה זה אנשים? לא משלמים כל חודש 500,000 ריבית בלבד, בזכות שיעור תורה שהכין אחד. תחלק את זה לכמות אנשים, זה יכול להגיע ל1,000 איש. 1,000 איש לא מתאבדים, כי יש אחד שדרש דרשה בגלל שאחד הזמין, והוא שמע וויתר. זה מעלת זיכוי הרבים. מה מעלתה? מסירה את האדם מהרעה ומשיבה אותו לטובה. שאין שום מעלה בתורה שמשתווה לה. אין עוד משהו בעולם שיכול להסיר מאדם רע ולהכניס בו טוב כמו זיכוי הרבים. לכן אומר המדרש שהקדוש ברוך הוא רוצה ללמדך שאם לכלב משלם שכר על מצווה ולעורב שלימד מצווה, קל וחומר, ואבא של אמא של סבתא של דודה של קל וחומר אם אתה מלמד מישהו מצווה. ולא תהיה מעלת זיכוי הרבים קלה בעיניך או פחותה בעיניך, שאם זכית אפילו פעם אחת לזכות את חברך, דע לך ששכרך יעמוד ויתנך, השם ייתן לך את השכר, ייתן לך. שאפילו גזרה שנגזרה משמיים והשטן מקדרג להשלימה, יש גזרה לאדם, גילו לו שהוא חולה, והשטן אומר לקדוש ברוך הוא, אבא, הוא חולה, הוא עשה מעשים כאלה וכאלה, הוא עשה ככה וככה, אבא, אתה כתבת כללות, ברכות, אסור, מותר. אבא, אני רוצה לגבות את השכר שלי ממנו. אומר הקדוש ברוך הוא לשטן, בואו ראה כמה מעשיו נעים, כמה מעשיו של זה נעים. והשטן בא ורואה מה עושה, ורואה שזה מזכה את חברו. ואומר המדרש, אפילו השטן נכנע לקדוש ברוך הוא, ואומר לו, עזוב אותו. מה? מזכה את חברו לדבר מצווה. הבאת חבר לעשות מצווה? שלא יהיה קל בעיניך. ארגנת בדור הזה שיעור תורה? שלא יהיה קל בעיניך. הבאת אנשים לשמוע שעת תורה? אהב, לא אהב, התחבר, פחות התחבר, לקח על עצמו, לא לקח על עצמו. היה פה שעה? אתה יודע מה עשתה שעה בעולם עכשיו? שעה שלמה גרמת לאנשים לא לנבל פה, לא לקלל, לא לשקר. לא לראות דברים אסורים, לא לגעת במי שאסור. קודם כל, בשעה שאנחנו כאן, זה שעה שאנשים לא עושים עבירות. ולא עשרות, מאות. נחים מעבירה. אתה יודע מה זה במדרש? אדם נח מעבירה? חס ושלום, לא רוצה פה, אני לא מפחיד. אבל המדרש אומר, כשרוצים להוציא מידע מאדם, מענים אותו. כן? זו שיטה שהיום השב"כ יודע, מוסד יודע. אתה היום מביא מחבל, ואחד הסיבות שלא הורגים את כולם במקום, זה כדי להוציא מהם מידע. אתה מביא אותו לחדר חקירות, כן? בוא נגיד שפה זה בארץ קורה, כן? אבל בוא נגיד ברוסיה. אתה תופס בן אדם שחשוד באיזה משהו, אתה מביא אותו, אתה מענה אותו. בזמן שאתה מענה אותו, מה קורה לו? הוא מוציא את כל המידע החוצה, רק די. למה? אין אדם יכול לסבול את כאב הגוף, כי כאב הנפש הוא. האדם שכואב לו בגוף, גם נהיה לו כאבים בנפש. ואנשים לא יכולים לסבול את זה. קשה להם. אז הם פולטים הכל, רק די, תעצור. אומר הקדוש ברוך הוא, תשמעו, אני קורא לכם דברים שהלוואי והיינו מבינים את זה. אומר הקדוש ברוך הוא, כשבניי עוברים עבירות, מענים אותי. מענים אותי הם. זה כמו שעכשיו אבא אומר לבן, אל תעשה. והבן עושה דווקא. אורן, מה קורה לאבא? הוא מתענה.
האבא אומר לבן, אל תיגע בזה. הוא נוגע. מה קורה לאבא? הוא מתענה. חס שלום, אבא אומר לבת שלו, אל תלכי למסיבה הזאת. כל שנייה שאת שם, הלב שלי לא רגוע. והיא הולכת מסיבת טבע שלושה ימים פה בעוטף ג'נין. רוקדת, עפה, קופצת, כל כדור של סוסים. זוחלת על הביתה, על הרצפה, חושבת שהיא נחש קומנדו, אנקונדה. יש היום כדורים? אדם חושב שהוא הפך להיות ספרדיה. איך, אתה יודע, אתה מכיר את הכדורים, כפרה עליו, היה לי איזה אחד בשיעור, מה אמר לי? רבנו, אתה בקי בעניין הכדורים, אמרתי לו, מה בקי, מה אני שומע? אומר לי, עזוב רבנו, אם תוכל אחד אתה נגנב. איזה שורגל, איזה משורגל. אתה יודע כמה סיבות, אתה יודע כמה הקדוש ברוך הוא מתענה שהילדים שלו ככה מתנהגים? תחשוב, אני אתן לכם דוגמה יפה. איך נקרא בורא עולם? אבינו שבשמיים. אב הרחמים. תחשוב מה קורה לאבא שעכשיו הבת שלו הולכת עם סיבה כזאת, מסכן. שלושה ימים, לא אוכלת, לא שותה. רוקדת, עפה. מסכן האבא, איזה עינוי זה. איזה עינוי זה לאבא הזה. אומר הקדוש ברוך הוא, כך גם בניי שמתמלאים בעבירות, מתענה אני, הם מעלים אותי בעינויים. אומר, ומי שמביא חברו לתורה, לדבר תורה, ועושה שיעור עם חברו, בשעת תורה, מונע אותי מעינויי. אני, עכשיו שעה הזאת, בורא עולם, לא מתענה. לא התחזקנו. וואלה, ישבנו פה, שמענו שיעור תורה. אהבנו, לא אהבנו, קיבלנו, לא קיבלנו, הלכנו עם זה, לא יודע מה. שעה שישבנו כאן, לקדוש ברוך הוא יש נחת. למה? אתה רואה את ההיכל שלי, אתה שומע קצת דברי תורה שלי. אתה בשעה הזאת, בן פורת יוסף, אתה בבית. אולי עוד שעה אתה יוצא פה למסיבה, אבל בשעה הזאת אני נח. אני יכול לשים את הראש על הקרית שלי? אין הקדוש ברוך הוא שם את ראשו על הקר, אלא במקום שיש בו, לומדים בו תורה, ארבע עמות של הלכה, כן? עכשיו לכל אחד ואחד יש כאן זכות. הקדוש ברוך הוא נח ממכם. עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, יופי, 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 הוא אצלי בבית, הוא בבית שלי. יופי, יופי, הוא אצלי, יופי. הוא חזר? כן, יופי, שלא ייגמר, שישאר. שישאר, יופי. הוא יוצא? לאן עוד פעם הוא יוצא? עוד פעם מתחיל להיות לו תרדה. עוד פעם חסר מנוחה. מי גרם לקדוש ברוך הוא לנוח פה ממאות אנשים? נאורי המתוק והמשפחה שלו והחברים. לא היה לי ספק שיש חיית בדבר הזה, תאמין לי. אלא אתה שקט שקט, אבל אתה מתוק הוא. אורן זכית, זה מה שהם יודעים. אורן, כמה זה חשוב, חיים שלי. רובן, כמה זה חשוב. כמה זה חשוב לדעת את הדבר הזה. אתה יודע, לפני כמה חודשים, ממש בחודשיים הראשונים של המלחמה, היה, כברוך השם, חיזוק גדול, התחזקו הרבה אנשים. אז מישהי, בת 36, הייתה רגע לפני גירושים, כבר יש תיק ברבנות פתוח, תאריך, כבר הכל. הכל, אורן, הכל. חברה אמרה לה, בואי לשיעור תורה. אמרה לה, לא יודעת שאני לא מתחברת ואני לא מחוברת. אז מי מחוברת, מתחברת? בואי. אמרה לה, טוב, את יודעת מה? יום אחד אני אבוא איתך. הגיע 7 באוקטובר, היינו פה בטראומה כמה שבועות. אנשים נפתח להם גם הלב לקדוש ברוך הוא, הבינו שאם לא השם שומר עיר, שף שקד שומר. אני חזרתי לארץ אחרי סבב שהיה לבארצות הברית. היא התחילה להתחזק טיק טוקים וזה. חברה שלה אמרה לה, את באה לשיעור היום? אמרה לה, של מי? אמרה לה, של רונן שאול עובד בא. אמרה לה, כן, אני בא. הגיע לה לשיעור באור יהודה. תקשיב, בחורה בת 36-7. תיק ברבנות. יש תאריך כבר למתן גט. זהו, ברבנות הרימו ידיים. זה גט בטוח. אין גם כאן, זהו, בואו. גירושים. והקדוש ברוך הוא זיכה אותי, דיברתי על זוגיות. יצאתי מהשיעור,
ברבי עובדיה 25, עובדיה יוסף 25, אומרת, אני יכולה לדבר איתך? אמרתי לה, כן, אבל עם העוזר שלי פה, לא לבד. אמרה לי, אין בעיה, אבל זה משהו אישי. אמרתי לה, אין בעיה, תגידי, אני לא מדבר לבד עם נשים, תגידי. אז אפשר קבלה, אמרתי, אצלי אין קבלת קהל. אני, הדבר היחיד שאני יכול לדבר איתך, זה אחרי השיעור שלי. מה השאלה? תראה, אני, יש לי עוד כמה שבועות דיון וזה, אני מתגרשת. אמרתי לה, למה? הטיחה בפניה את הטענות. אמרתי, תקשיב לי טוב. שמעת שיעור היום? כן. אחרי מה שמעת היום, תגידי את האמת. זה גבר שמתגרשים ממנו? אמרה לי, לא, אבל תביא לי אותו לשיעור. הביאה לי אותו לשיעור. שבוע אחרי זה הייתי פה, לא יודע, הביאה לי אותו. 5 דקות. ברוך השם, היום עברו 4 חודשים, היא בהיריון, יש להם ילד שישי. למה? למה? שיעור תורה פותח לך את המוחים. שיעור תורה פותח לך את הדעת. שיעור תורה מביא לך פתאום מחשבה שונה. למה? אל תקרי תורה, אלא אורה של היהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר. לא יהיה קטן בעיניכם, אדירים. לא יהיה קטן בעיניכם המעלה הזאת של לזכות חבר. של לשלוח לחבר היום שורט קטן. איזה תקציר, איזשהו שיעור. שב תראה, תקשיב דקה. תקשיב 40 שניות. וואלה, יוצא לכם שיר. אתם שולחים אותו לכל העולם, משתפים אותו. אה, וואה, קבוצות. מי יתחזק מהשיר? חוץ מהזמר. מי יתחזק מהשיר? אה? לא, אתה חייב לשמוע. איזה דואט! נו, ו? מה קיבלת על עצמך אחרי הדואט? לעשות דואט עם אחותך? מה, לא, תגיד לי מה קיבלת. לא, מה זה קשור, רבי? אתה רק תגיד לי, מה יצא לך מהדואט? לא, זה יפה באוזן, יפה באוזן. מה יצא לך? יש שכר? לא. השם ייתן לך צ'ק? לא. אתה תקבל מתנה מאלוקים אחרי 120? לא. עשית טוב למישהו שמע את הדואט? לא. הימים שלך יעברו קושקושון. יגמרו לך הימים. אתה יום יומיים שלוש תעף מכאן. מי יודע מתי יעף מכאן מישהו. אתה מתכנן לך את השבוע הבא ובעוד שבועיים, ועושה לך ביומן, כותב לך על השנה הבאה. אין השנה הבאה, אתה בלילה לא מתעורר. אין השנה הבאה, משוגע. יוצא סיבוב, נגמר. איזה שם, מי אתה יודע, פדה, ואתה משנה הבאה, מסריק להיות השנה הבאה. איך אמר לי מישהו, אני אוסף כסף, אני קיץ הבא, אני הולך לעשות איזה טיול בפוקט, בתאילנד. אתה יודע, זה תאילנד, שמיילנד. לפני 3 ימים בא, אמר לי, רבנו, אמא שלי קיבלה את המחלה בכל הגוף. אנחנו, עכשיו יש תאילנד, אתה יודע מה יום, יום, מוליד יום. אתה יודע מה מחכה לך מחר. ילד בגיל 7 חודשים קיבל סרטן בראש, אתה יודע בכלל לא מחכה לך מחר. ילד בן 15, בישרו לי אתמול, קיבל את המחלה, אתה יודע מה מחכה לך עוד דקה. אתה משוגע, מה אתה? אורן כפרה עליך, אתה דמיינת שיום אחד הלב שלך יעצור לכמה רגעים כפרה עליך. רובן, מישהו פה תורג'מן, אתם דמיינתם שיום אחד אתם תחיו בלי, אתם ומישהו פה דמיין דמיון, איזה דמיונות אתה מדמיין. מישהו פה חלם שברגע אחד העולם שלו מתהפך. 600 הורים של חיילים, מתוכם 250 שלא חזרו מעזה, קיבלו דפיקות בדלת. הם חלמו על היום הזה שיבוא מישהו יבשר להם שהילד לא חוזר. על מה אתה מדבר? אז מה לעשות? לא להקשיב לתורה. מה התורה אומרת? אסוף ואגור לא ממונך ולא מזונך, אלא אסוף ואגור את מה שיזון אותך לאחר מיטתך. תאסוף ותאגור את מה שתיקח איתך אחרי 120. את זה תאסוף ותאגור. תתחיל לקרב אנשים.
תתחיל להביא אנשים לשיעור תורה. תתחיל לשכנע אנשים, בוא נארגן שיעור תורה. תראו איזה תמונה יפה, אדירים. תראו איזה תמונה יפה. כולכם באתם לא בשבילי. באתם לכבוד אלה שלמענם השיעור הזה היום, אני בטוח, לא בשבילי. באתם בגלל שאתם אוהבים תורה. באתם בגלל שאתם אוהבים את האנשים האלה, אחד לרפואה, אחד לעילוי נשמת, המשפחה היקרה הזו. אתם לא באתם בשבילי. תראו כמה כיף שיושבים פה אנשים שאחד הביא את השני. אומר הקדוש ברוך הוא, שכרכם גדול בניי. משה רבנו מקהיל את העם. מה שעשו פה המארגנים היום, הקהילו את העם. אברהם אבינו השיב את העם. מה שעשיתם היום, גרמתם לעוד מישהו לשוב, לחזור. אולי להבין מה נכון בחיים. לא יהיה קל בעיניכם. לא יהיה קל בעיניכם. שמעלה זו אין מעלה גדולה ממנה. אין מי שיכול לעמוד במעלה הזאת. אין. אחרי שאתם יוצאים מהשיעור שלי כאן היום, אחרי שכל אחד יצא מכאן וילך מכאן אחרי השיעור הזה, אני מבקש ממכם, מושב אדירים היקר, קבלו עצמכם רק קבלה אחת, לא הרבה. לא ביקשתי שום דבר שתקבלו על עצמכם, כלום. השם ידי, שום דבר. קבלה אחת. תאריכו כל רגע שאתם חיים. כל רגע שאתם נושמים. ותנו את הזמן שלכם למי שנתן לכם את הזמן שלכם. תחזירו למי שנתן לכם את מה שיש לכם. ומה אשיב לך? והכל שלך. היה יהודי אחד, סיפור אמיתי. בואו תקשיבו. נוראי תקשיב. היה יהודי אחד בקורונה. זקן בן 93. קיבל את הקורונה, אחרי יומיים מכונות, איך זה נקרא? איך זה נקרא? אקמו? לא. המכונה הזאת שמנשימה את האדם. אקמו. בארצות הברית, זה לא כמו פה, יש ביטוח סעודי, זה ביטוח, ביטוח זה. הוא שכב 23-24 ימים בבית חולים עם המכונה. ביום ה-25 התעורר. נתקו אותו מהמכונה, חזר לחיים. אדם בן 93. הרופאים באו אליו, אמרו לו, נס רפואי. לא עברו כמה שעות, התחילו כבר לדבר איתו על שחרור, כי הוא לא יכול להישאר פה. אמר להם, למה? אמרו, אין לו ביטוח, והוא גם לא שילם. אבל בגלל הגיל, אל תיקח את זה קשה. נעשה לך חשבון, נגיד לך מה החשבון שלך לשלם. הוא אומר, בסדר, אין בעיה, מה החשבון? חשב, $1,000, $800. אמר לו, הפרופסור אמר לו, על כל יום $5,000. להיות מחובר למכונה זה $5,000 ביום טיפול. צוות רופאים, וזה, וזה, וזה. ראה את החשבון הסופי, הוא לא האמין. $125,000 על 25 ימים בבית חולים מאושפז. בן 93. התחיל לבכות. באה הרופאה, אמרה לו, אל תבכה, סבא, אל תבכה. בחי יותר. בא לו, הפרופסור אומר לו, אל תבכה, נעזור לך, נטפל. בחי יותר. חצי שעה מנסים להרגיע אותו, הוא לא מפסיק לבכות. מסתכל עוד פעם. אומר, $125,000 על 25 ימים. אמרו לו, עזוב, אתה רוצה עכשיו למות, עזוב, בלי לעזוב, נסדר את זה, נדבר, נראה, יהיה בסדר, יהיה בסדר, אל תדאג לזה. הוא אומר, אני לא דואג לזה. אז למה אתה בוכה? הוא אומר, 25 ימים, $125,000. 93 שנה אני נושם לבד, לא שילמתי שקל.
33 שנה אני חי. בחיים לא שילמתי אגורה על זה שאני נושם. ואתם על 25 ימים לוקחים לי 125 אלף דולר. אמר, היום אני מבין כמה אני כפוי טוב על אלוקים. שלא אמרתי לו תודה יום אחד הזה שנשמתי בחינם. אתם לא מאמינים. היום הוא בן 97. הוא 4 שנים רצוף מגיע לניו יורק לקהילה הסורית. כל בוקר התחיל להניח תפילין, שומר שבת, מודה להשם, משכנע אנשים שהעולם הזה אבל אבלים. סיפרו לי שהוא דבוק לספר שנקרא קהלת של שלמה המלך, והוא כל בוקר מתחיל, אבל אבלים אמר, כל בוקר. בן אדם בגיל 93 התעורר להבין, לא הערכתי את השנים שלי, כמה שנשאר לי אני רוצה לנצל. ואתם צעירים, אנחנו עוד אפילו לא, בערך חצי ממנו. תתעוררו כפרה עליכם, מושב אדירים. מי יודע מתי יגיע היום שלו? מה ניקח איתנו? מה השארנו כאן? עם מה נצא מכאן? עם מה אנחנו חיים כאן? מה אנחנו עושים אחד לשני כאן? אנחנו רגע לפני שהמלחמה בצפון נפתחת על מלא, והיא תשפיע על כל המדינה. אנחנו רגע לפני שהמדינה שלנו הולכת לבאור, להיות בערה אחת גדולה. אני לא יודע אם אתם שמים לב, אבל כל הכתב"מים האחרונים והטילים האחרונים שהם שולחים, זה טילים מדויקים למקומות רגישים. אם זה מוצבים בצפון, אם זה חיל הים באילת, והיום פעמיים לשדה התעופה על שם רמון, 20 דקות מאילת. ואיך אמר בכיר איראני? הכתב"מים שישראל נפלו בה, נפלו הכתב"מים בישראל, זה לא גרם מהטון שמה שיש לנו וההפתעות שמחכים לאישות הציונית. מישהו פה יודע מחר מה יהיה איתו? רק חודש האחרון, חודש מרץ, למניין הגויים, מעל 40 הרוגים בתאונות דרכים, ומאות פצועים קשה ובדרגות שונות. אנשים נשארו נכים. אתה יודע מחר אם אתה חוזר הביתה. אתה יודע מחר מה יהיה איתך. אתה קמת הבוקר, אמרת, אבא, תודה רבה, שאתה נושם, שאתה חי. אתה הודית על הקדוש בכל עוד יום, וביום הזה איך הכי תודה לו? בזה אני מסיים. אומר המדרש של קודשי מונים, אומר הסמג, מביאים עוד ספרים. הגמרא כותבת, איך יודע אדם לקודשה בריחו על עוד יום שניתן לו? מלבד שמילותיו הראשונים יהיו, מודה אני לפניך שאומר תודה, איך יודע לו מעומקה דליבה? איך יודע לו מהלב? על שיהיה משיב לקודשה בריחו עוד שבוי ביצר, עוד שבוי בתומה, עוד שבוי ביצר רע, עוד שבוי במידות רעות, עוד שבוי. ובעל כך יקיים עוד יום ביומו פדיון שבויים, שאין מצווה גדולה ממנה, שפודה אחיו ובניו של מקום. אתה קמת בבוקר, איך אתה מראה אהבה להשם? אבא, אני הולך לקדש שם שמיים, אני הולך לקרב מישהו, אני הולך להחזיר מישהו, אני הולך ללמד מישהו, אני הולך לעשות משהו כדי שלמישהו יהיה יותר טוב בזכותי. אתמול אמרתי לה, הייתי בדימונה, חזרתי בשלוש וחצי אולי, לפנות בוקר הביתה, בשעה שש כבר הייתי על הרגליים לכיוון אליפלת. אני אומרת, אני יושב אתמול עם רוני, עם צור, עם עוד בחור אבי, עם הבן שלי ליד הקטן, עם בן צ'וק שהיה איתי. אני יושב אתמול ואני אומר להם, אני אגיד לכם משהו שאתם לא תאמינו שאתם שומעים. הם לא הבינו מה אמרתי. קראתי להם מדרש. תראו מדרש של פסוק אחד, אתם תתפחלצו פה במסעדה. ישבנו, אכלנו אחרי השיעור, אתם לא תאמינו מה אתם שומעים. המדרש אומר, מתקנה אני בשונאי, ומי ייתן אוהבי כשונאי יהיו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מקנה לשונאים שלי. הלוואי שאלה שאוהבים אותי יהיו כמו השונאים שלי. שמעתם משפט כזה קשה? מתקנה אני בשונאי, אומר השם. אלה שעומדים בצומת מפגינים נגדי.
אלה שכל היום יש להם מחאות עליי? אלה שכל היום חפשים להוריד את העולם התורה לשאול תחתיות ולקבור את התורה בפח? אני קנאי להם, אומר השם. איך אני מקנא בהם? הלוואי היו לי כאלה אוהבים כמו שהם שונאים אותי. שמעתם את המדרש? אומר הקדוש ברוך הוא, אני מקנא בשונאים שלי. אלה שאומרים לא תורה, לא הלכה, לא כיפור, לא תפילה, לא רוצים אותך אבא. אין תנ"ך בבתי ספר, לא רוצים לשמוע דת, לא רוצים הדתה, לא רוצים צניעות, לא רוצים הפרדה. אומר השם, אני מקנא בהם. הלוואי אתם שאומרים שאוהבים אותי, הייתם אוהבים אותי כמו שהם שונאים אותי. תראה מה זה המדרש. בן אדם משחק אותה יהודי, אוהב, זה, משחק אותה זה. אומר השם, אתה שחקן, אתה לעומתם כלומניק. אלה ששונאים אותי מהלב, על מלא. אתה שואב אותי 5 דקות ביום, עושה מניח תפילים, אומר, אבא, אני את שלי עשיתי היום, זהו. הלוואי היית משקיע כמוהם את כל הזמן שלך עליי. מוצאי שבת קודש, אחרי ההבדלה, איזה הבדלה. ישר בקפלן, בזה, איילון, סוגרים, ישר מחאות, משפטים, קשים, יום שישי, עומדים לך? כאן, בצמתים אצלכם עומדים, בושה, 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 אלה הבושה הכי גדולה. איזה כוח יש להם, איזה כוח יש להם? איזה רצון? שמים את כל הכסף, משקיעים, משלמים לאנשים, לכו תעמדו שם, תעשו שם, משקיעים את כל הממון שלהם, בשנאה לדת. אומר השם, מתקנה אני בשונאי, יש לי קנאה לשונאים שלי. למה? כי הלוואי שהאוהבים שלי היו אוהבים אותי כמו שהם שונאים אותי. אם האוהבים שלי היו אוהבים אותי כמו שהם שונאים אותי, לא היו לי שונאים. זה אומר את המדרש. זה אומר המדרש. אם האוהבים שלי היו אוהבים אותי כמו שהם שונאים אותי, לא היו לי שונאים. למה מתרבים לי השונאים? כי הם שונאים אותי יותר מאשר אתם אוהבים אותי. הם שונאים אותי על מלא. אתם אוהבים אותי מדי פעם. הלוואי הייתם אוהבים אותי כמוהם. תראו איך הם שונאים אותי. 24/7 קוטלים אותי. ואתם? לכן שבא אדם ומזכה את הרבים, הוא גורם לבני אדם להיות משונא אוהב השם. מרחוק לקרוב. שלום שלום לה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שלום שלום, אני אתן לך שלום שלום, אני אעשה לך שלום שלום, אני אקרא לך שלום שלום, אתה תהיה חלק ממני בשלום, רק תלך קודם כל לרחוק, תחזיר לי אותו שהוא יהיה קרוב. אומר הקדוש ברוך הוא, תשקיע בי, אני אחזיר לך. הכלב השקיע בי, אני מאכיל אותו, מסביע אותו. העורב השקיע בי. תראה מה, אני מאכיל את הגוזלים שלו. מה, את שלך אני לא אכיל? תשקיע בי. אתה משקיע בכולם. מה הייתי? אתה עושה חפלה, מביא פייטן, מביא זה, מביא זמר, מביא רקדן, מביא, אני יודע מה אתה מביא. מה הייתי, אומר השם? עשתה פעם איזה שיעור תורה בשבילי? ארגנת פעם ככה שיעור תורה למעני? קיבצת את כולם שאני שעה אשים את הראש על הקר, אני אנוח ב400 של הלכה? לזה אין לך, לזה אתה לא יכול, לזה אין לך זמן, אין לך חשק. למה? כי אתה לא אוהב אותי כמו שהם שונאים אותי. כל אדם ייקח על עצמו היום, כל אחד ייקח על עצמו היום, לאהוב את הקדוש ברוך הוא בלב שלם. איך אוהבים אותו? עושים למענו. עושים למענו. איך עושים למענו? מקרבים עוד יהודי, מדברים עוד יהודי, מונים עבירה מאוד יהודי, לוקחים למצווה עוד יהודי. כך אוהבים את הקדוש ברוך הוא. אתה מוציא יהודי מהשבי יום יום. יום יום. יום יום. לכן קהל קדוש, כל דבר, כל אישה פה, כל בחור פה, אם אתם יכולים להוציא עוד מישהו מהעבירה שלו, מהצרה שלו, מהקושי שלו, להביא אותו למקום היפה הזה שנקרא אורה ותורה ושמחה וססון בעיקר. זכינו. זכינו. זכינו בזכות שאין יותר גדולה ממנה, שנקראת מעלת מזכה הרבים. הלוואי נזכה אחד את השני.
הלוואי שיעור הבא שאתם רואים, מקבלים איזה פלייר או פלקט, אתם שולחים אותו לכל אנשי קשר שלכם. מישהו אמר לי, איך אתה חושב שאייל גולן מגיע למיליון צפיות ביומיים? אמרתי לפני כמה ימים, 400-500 אלף ביום יומיים. אמר לי, איך אתה חושב שהוא מגיע למיליון צפיות ביומיים? אומר, אנשים משדרים, עושים שיתופים, כנס, תשמע איזה שיר, אין, להיט, להיט, תשמע, אימא לזה, אין, אין, מלך, מלך! הוא אומר, רבנו, אם היו משגרים ככה, שירים של זמרים, יעני, הרצאות של, של רבנים, 4 דקות, 3 דקות, העולם היה משתנה, העולם היה, היו עושים נחת למלך. יש אחד משתף את המלך, ויש אחד משתף את המלך. השאלה, מי אצלך מלך? עכשיו הייתי תחנה דלק פז, לפני אדירים, ימינה, יש לכם תחנה דלק פז פה. נכנסתי, יש שם איזה בחור עובד עם קוקו כזה. נראה לי, הוא לא נראה לי בשלנו. לא יודע אם אתם... פז פה, הוא שלנו, אתה מכיר אותו? אה? כן, נראה לי. אז ברקע היה איזה שיר של זור ארגוב. אז אתה יודע, זה שיר שאתה מכיר אותו מילדות, אז אמרתי לו, אז אמרתי לו, אתה יודע, אני רוצה להגיד לך משהו. לא ידעתי שהוא יהודי, גוי, לא ידעתי. אז אמרתי לו, אני אגיד לך, יכול להגיד לך משהו? מה? השיר הזה, אני גדלתי עליו. אל נבקש. אמרתי, אני חייב להגיד לך משהו. לא על הבן אדם, לא על הזמר, לא על השיר. בכללי, השירים של פעם זה לא השירים של היום. וואללה, אתה צודק, הוא אמר לי ככה. וואללה, אתה צודק. וואללה, בוא אלוהים, אתה צודק. וואללה. אמרתי לו, אני נשבע לך, זה לא בגלל בגלל הזה. המילים של פעם היו מילים של חיים, היום מה זה המילים? איכס. וואללה, בולוים, אתה צודק, בולוים, אתה צודק. בגלל זה אני שומע רק אותו, את המלך. אני כזה, איזה מלך באמא שלך. טוב, בסדר, אם זה המלך שלך, תבורך. מחלוקות עכשיו בתחנת פז, לא היה לי זמן לזה, יאללה. יש מפיצים את המלך, ויש מפיצים את המלך. זה הבדל גדול. הלוואי שהתחזקנו. הלוואי, נדב האהוב שלי, נאוריי, הלוואי שאתם שמחים בשיעור הזה. הלוואי שהשיעור הזה נגע לכולנו. רגע לפני שנצא, מושב אדירים היקר, רגע לפני שנצא ונלך, אני רוצה ממכם שני דברים חשובים. קודם כל להגיד לכם, תודה שככה באתם בהמוניכם. ליאורוש, צילמת אותם? תראה איזה יפים אם צילמת אותם. זה הבן הגדול של ליאורוש שלי. שבעזרת השם, בעזרת השם, השנה נזכה ממנו, בעזרת השם שיעשה לנו נכד בעזרת השם. בעזרת השם, בעזרת השם. קהל קדוש, אדירים, תודה שהייתם. אני אוהב אתכם אהבה גדולה. אני בלי משקפיים, אבל נראה לי, נראה לי, נראה לי, נראה לי, נראה לי, נראה לי, או שאני אולי טועה, אבל בסדר, נראה לי שראיתי מישהו שאני מאוד אוהב, ראיתי צביקה, היה שם, אבל אולי הוא הלך, לא? צביקה, אני בלי משקפיים, צביקה, כפרה עליך, אני אוהב אותך אהבה גדולה, אתה בלב שלי תמיד, אני אוהב אותך אהבת נפש, אני מודה לך, ירבו כמוך, וכמו עוד הרבה אנשים שאני מכיר ואוהב פה, אנשים שאני כבר שנים איתם, ככה, השתבר שמולד, אורן שזכיתי להכיר, את משפחת תורג'מן היקרה, שבנסיבות הלא נעימות זכיתי להכיר, אבל זכיתי להכיר אתכם. נאורי כפרה עליך, שיהיה לכם בשורות טובות, שלאבא יהיה רפואה וחיים, אריכות ימים, בשורות טובות, ישועות ונחמות, שנשמת יונתן היקר תהיה צורה בצרור חיים בגן עדן עליון, ושאנחנו ביחד תמיד ניפגש בשמחות, ונדע בשורות טובות, ושניפגש במקומות של שמחה וססון ועיקר, שתמיד נזכה את הרבים, נגדיל תורה ונאדיר, ושנזכה לראות בשמחה אחד של השני, נשמח בטוב אחד של השני, שנהיה שמחים שטוב לנו, שנהיה שמחים בטוב של החבר שלנו, שנהיה אנשים טובים, כי אנחנו רגע לפני הסוף, אנחנו רגע לפני שהקדוש ברוך הוא עושה סוף לכל הגועל נפש, כי תאמינו לי, אני מדבר עם הרבה אנשים ביום, המון אנשים ביום, מוסלמים, נוצרים, יהודים, רחוקים, קרובים, מאמינים, פחות מאמינים. כולם
רוצים דבר אחד. חלס. יעני, שיתחיל הכל מחדש כמו שהיה בעם. מי שאתה לא מדבר איתו אורן, איזה חיים היפים היו פעם, איזה עולם יפה היה פעם, איזה אנשים טובים היו פעם, איזה פעם, הכל פעם. איך מחזירים פעם? הקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב בנביא, יעשה חרישה בארץ. הקדוש ברוך הוא יחרוש את הארץ, הוא ישאיר רק את הזרעים הטובים כדי להצמיח, איך כתוב? להצמיח קרן ישועה. הקדוש ברוך הוא ישאיר פה אנשים שיצמיחו ישועות. אנשים עם עין טובה, עם לב טוב, עם מחשבה בריאה, עם כוונות טובות. אותם השם ישאיר. הלוואי שנזכה להיות כאלה ישרים, הגונים וטובים, כדי שנשאר אנחנו להצמיח קרן ישועה להשם יתברך. קהל קדוש, הודיתי לכם ואני מודה לכם שוב. דבר שני, אם אפשר בבקשה ממכם, אני נמצא הרבה באפולה, הרבה בבית שען, בממוצע לפחות פעם פעמיים בחודש. אדירים זה בין לבין, נכון? אני לא טועה. אני מבקש ממכם, אני נותן לכם מספר טלפון, דבר אחד תעשו למעני, אם אתם אוהבים את השיעורים שלי או רוצים לבוא לשמוע אותי. אני אתן לכם מספר, תשמרו באנשי קשר, תשמרו בזיכרון של המכשיר, באנשי קשר. אחרי ששמרתם, שלחו למספר הזה הודעה, צרפו אותי, את השם שלכם ועיר. ארבעה דברים, צרפו אותי, כן? ארבע מילים, צרפו אותי שם ושם של עיר. אם אתם יכולים לשמור את זה כאפולה, או אדירים אפולה, יהיה פצצה. מי שיכול לעשות את זה באהבה גדולה, אני אשמח. למה? כי פעם הבאה שיש שיעור באפולה, אדירים, חבר, בית שען, ברדיוס הזה, התוכנה תזהה את השם אפולה או אדירים, ותשלח לכם הודעה יום לפני או באותו יום שיש שיעור. לא שיגונות, לא שגעת, לא ערוצים, לא כלום. כולה, אחרי שנרשמתם, ישמרו אתכם, שיש שיעור בסביבה שלכם הקרובה, ישלחו לכם פלייר, עם פרטים, שעה, כתובת, יום, מיקום. אז מי שרוצה לדעת, לשמור את המספר 050, גם בבית, מי שצופה בשיעור הזה בבית, לשמור את המספר הזה ולשמור את זה עם העיר שבה אתם גרים או רוצים להגיע. אפשר לשמור עד 20 ערים וכל עיר תקבל רדיוס של 10 קילומטר ממנה. המספר הוא 050-63-222-63. אני חוזר, 050-63-222-63. מי שרוצה להזמין גם שיעור תורה לבית, לבית כנסת, לכל עיר, לכל מקום, לכל הקדשה, לכל מטרה, זה המספר להזמנת שיעורים. או במספר 052-977-1033. מושב אדירים, קהל יקר וקדוש, תודה שהייתם. קהל קדוש, שנתבשר בשורות טובות, ישועות ונחמות, ושהקדוש ברוך הוא ינצח לנו את כל המלחמות, ושידנו תהיה על העליונה. והשיעור הזה גם מוקדש לאישה שגילו לה את המחלה, אסתר בת רחל, שיהיה לה רפואה וחיים. מושב אדירים, ברוכים תהיו, אני אוהב אתכם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בעולם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.